למה קולינריה מתחדש כל הזמן, אבל נראה שהטרנד האחרון הוא אחד ההזויים, גלידה שחורה מפחם פעיל. שלום לך, תזונאית קרן אנ גיימן. שלום. היא לא עשויה רק מפחם, נכון? פעיל, ממה היא עשויה? בהחלט, הפחם הפעיל הוא דווקא חלק מאוד קטן יחסית, היא עשויה בעיקר מקוקוס, שבבי קוקוס וקרם או שמן קוקוס. איך פתאום פחם פעיל נכנס לנו לאוכל? איפה הוא היה עד היום חוץ מפילטרים של מסכות אבח? כן, אז עד היום הפחם הפעיל היה בעיקר בעולם הרפואה וגם קצת בקוסמטיקה. בגלל המבנה הייחודי שלו, הוא יכול לספוח רעלנים ולמעשה השתמשו בו במקרים של הרעלת מזון למשל, או מנת יתר של תרופות. האם לגבי הפחם הפעיל יש מינון מסוים שמותר לנו לצרוך ביום, מין הגבלה כזאת שאסור לעבור אותה? בהחלט, בגלל שהוא באמת מוציא חומרים מחוצה מהמעי ולא נותן להם להישאר בגוף, הוא עושה את זה גם באופן שהוא לא סלקטיבי, כלומר מי שנוטל תרופות יכול להיות בסכנה שהתרופות תצאנה החוצה במקום להיספג ולעשות את הפעילות שהן צריכות. הוא גם יכול לספוח החוצה ויטמינים ומינרלים, סיבים תזונתיים שאנחנו עשויים להזדקק להם, ולכן מומלץ באמת בשלב הקולינרי לאכול מנה שהיא קטנה, לא לקנות ולרכוש כמויות מאוד גדולות. אני כבר רואה את כל היזמים רואים דולרים בעיניים, מתחילים לדחוף את החומר הזה לכל מיני מאכלים שאנחנו אוכלים, בדרך כלל נמצא את זה בעוד כל מיני בעתיד הקרוב. בדקו את זה באמת לעומק שמדובר בחומר בטוח לצריכה? במינון שהוא מאוד קטן אני מאמינה שכן, כי סך הכל המקומות שכן מוכרים את הגלידה או את המוצרים מהחומר הזה הן בפיקוח מסוים. אבל חשוב גם לציין שאין מספיק מחקרים מדעיים, לא בבעלי חיים ולא בבני אדם, בשביל באמת לקבוע איזשהו מינון אפקטיבי. מה שכן, כמו שאמרת, כבר רואים דולרים בעיניים, כבר יש לא מעט שיטות שמציעות ניקוי של רעלים טבעי בעזרת החומר הזה, וחשוב להבין שזה מסוכן, מפני שאם בן אדם אינו חולה ולא סובל מהרעלה מסוימת והוא בריא, יכול מאוד להיות שחומרים חיוניים יעזבו את גופו, ואין מה לעשות, הכליות והכבד עדיין הן הדרך לנקות את הגוף. ולגלידה השחורה הזאת משטחים כל מיני טעמים, לחומר עצמו יש טעם שהוא נטול? אומרים, עוד פעם, לא טעמתי את הגלידה הזו עדיין בעצמי, אבל קראתי כמה בלוגים של אנשים שהתנסו, הם טוענים שהטעם של הקוקוס הוא לא מאוד... יש עוד טעם, הקוקוס עובד טוב רק עם קוקוס, או שיש עוד... כרגע זה רק בקוקוס, אבל הטעם של הקוקוס לא דומיננטי, הוא יותר טעם רענן של וניל, ויש שאומרים שיש ממש מעט טעם של פחם, אבל אני סקפטית לגבי העדות הזאת. אנ גיימן, תודה רבה לך. תודה לך. תודה. טוב, בהמשך התחזית וגם...